קצה, קצור ימין. כן. לפני שהגעת כבר חשבתי על כל זה. ברגע שאני נכנס כאילו לתפקיד, אותו מפקד, אז נראה לי שזה יפריע לי קצת. המצלמה וכל זה. יש לטובת סריקה! איינשטיין וחמל. למה אתה פה בעצם? ססרי בענות, זכות השתיקה. למה? מה? יש סיבה דוגרי, לא? לא, סתם, יש סיבה, כן. נו. לא יודע, יצאתי לקורס מ"כים, ונכשלתי באחד המבחנים. ולגבעתי יש עונש שמי שבזבז הקצאה, כביכול, הוא מגיע לפה. יורד ללוחמה ל3 חודש, מגיע לשדה תימן, עושה את התפקיד שלו, ואז חוזר אחר כך. אני יוצא חמשושים, רבושים, אתה יודע, חברים שמקללים אותי על זה, אלה מהבסיס. אז מה, ירדת לג'וב? מה זה ירדתי לג'וב? לבינתיים. לבינתיים, אני בג'וב, כן. ואיך החיים בג'וב? וואו. יש לי קריירה בחדר. לא, כאילו, מה זה? זה לא ש... הנה הפעולה שרצית לשמוע, אז קבל. הלו? מעיין גרבר. בבדיקה? כן, אתה יכול להכניס אותה. כן. טוב, יאללה, ביי. זהו, זה האקשן שיש פה. נראה לי שהג'וב הזה, התקופה הכי טובה שקרתה לי בשירות, אתה יודע? זה באמת מפתה להישאר פה. לעשות כסף מהצד. מה היית עושה עם הכסף? מה הייתי עושה עם הכסף? מה לא הייתי עושה עם הכסף? זאת השאלה שלך. עושה הכל. זה יכול להיות ג'ובניק בצבא, לעשות שבוע, לעשות את הכסף שלי. ואז מיד אחרי זה יתחיל ללמוד. What the fuck, מה קרה? כן, נפלתי ממ"כים. הייתי צריך לעשות באור כוח עובר של 7 מתח, והכל עשיתי טוב, ומתח לא עברתי מתח. כמה מתח עשית? עשיתי מספיק, אבל בסופר יחשיב לי רק 2 מתח. והוא הפיל אותי על זה, על המתח. אני רוצה לצאת לעוד הזדמנות, כאילו, לצאת לקצה השנייה, ואני פה. יש לך בעצם 4 חודשים להשלים 7 מתח כמו שצריך? כן, כביכול. ואם אני לא רוצה, אז לפרוש ככה למבצעית. מה קורה? תראה את הפילבוקס. תכיר. זה השירותים? זה השירותים, כן, לצערנו. אני בא אליך. דוידיאן? שם, הרחוק, זה דיר ניזם. מה זה פה? זה נבי צלח. נבי צלח. יש פה איזו משפחה פרובוקטיבית ממש. משפחת תמיד. זאת עם הסתירה למ"פ. היא כאילו ממש הרביצה לו והציקה לו וניסתה לגנוב לו דברים, נתן לו גם סתירה. והוא לא עשה כלום. לא עשה כלום. והם כל הזמן מחפשים תמונות של חיילים מכוונים נשק, של זה. ופה זה 200 מטר, 300 מטר זה חלמיש. זה נווה צוף או חלמיש. ושמו השני חלמיש. בדיוק. זה כמה זמן אתם כבר פה? 3 ימים. משני עד שני הבא. ככה שבוע. שבוע? אתם פה שבוע? כן. אמרו לנו מגיעים, הפסד כל יום, זה, לא היה פה בינתיים כלום. מחכים כאילו לזה, משהו יקרה. להרים יד. איך אתה מתכונן? מה אתה עושה? כלום בא ככה על עיוור? אנחנו בסוף רוצים שאתם תהיו באקט של המסכם, אתם תהיו במקסימום שלכם. ובשביל זה דורש גם לא רק להכין את הנשק או את הפעילות הפיזית שאתם תעשו שם, זה גם כולל להכין את המכונה הכי חשובה שאתם הולכים לצאת איתה. מהי המכונה הזאת? הגוף שלכם. הגוף צריך לשרוד. אתם לא תאכלו מספיק, אתם כבר מתחילים עם רגל שמאל, רגל לא טובה. איך מחליטים כל כמה זמן לאכול? מחליטים לנו, מגישים לנו. איך?
אני אגיד את האמת, מרגיש קצת שכל השיחה הזאת היא סימוב אחד גדול. אין, אנחנו לא אוכלים מספיק אוכל, ואני מרגיש שאם אני לא אביא אוכל מהבית אחת שבוע, אני יודע שלא יהיה לי אוכל לאכול. אני לא שומעת ככה. הולכים לשנות רעבים. טבעונים אין באוכל בכלל. מישהו רוצה להגיד? לראות את הפה שלכם, אם אתם רוצים להתלונן ולעשות את זה כמו בני אדם, שבאמת ישמעו אתכם, אז שמישהו ירים את היד, ידבר, תורידו, ואז מישהו הבא. אומרים, תהיה חזק, תנשוך שפתיים. סבבה, זה יוצר... איך זה נקרא? זה יוצר כזה איתנות מסוימת. אני מקווה, עוד פעם, אנחנו כן במגמה של לשפר את המענה, אני מקווה שאתם כן תרגישו שיפור בתקופה הקרובה. בסדר? כן. אני מכיר, שמעתי על כמה לוחמים שתארו על זה שהם היו לוחמים. אמרו, מה? איזה פרייר אני? אז למה אתה רוצה להיות לוחם? למה אני רוצה להיות לוחם? וואי, זו שאלה אחרת. לא יודע, אתה רוצה לחזור להיות לוחם. למה אני רוצה לחזור כאילו כרגע אתה מגדיר... למה אני רוצה לחזור לגדוד? זו השאלה? כן. למה אני רוצה לחזור לגדוד? כי כיף לי עם החברים שם. שם זה חברים שאתה יודע שעברתי שם את כל החרא שיש. וואי, אני מתגעגע אליהם. מתגעגע אליהם, הוא יצטרך, רוצה לראות אותם. ואני אחזור לגדוד. אתה יודע, כפר עליך. אין לך סולות לסוני, אז אתה לא יכול לשחק בהם. שתדע. אני לא מאמין שאני יוצא הביתה. אני לא מאמין. יום שני היום, ואני יוצא הביתה. איזה כיף. אז למה זה לחזור להיות לוחם? אני לא מצליח להבין את זה. שוואלה, אם אני אוותר לעצמי עכשיו, אני אגיד, עדיין שקשה לי בלוחמות. אני לא רוצה להמשיך שמה, אז אני בטוח גם אוותר מתי שקשה לי בעתיד, אתה מבין? אני לא רוצה לפתח את העגל הזה. מספיק התחרבנתי בגיבוש לסיירת. אז די, חלאס. נמשוך את זה עד הסוף. וואי, זה דפוק. נמשוך את זה עד הסוף. נסיים עם זה, וזהו. זה כיף להיזכר אחר כך בדיעבד. כן, איזה צעיר. איך אז רציתי, איזה צעיר הייתי. איזה טיפש. כמו בפרק הראשון. כן, יודע. אני אהיה לוחם סיירת. זה הטמבל. אתם יורדים לשטח? אז מה יש, בנדל? למה אתה לא יורד לשטח? אני? סתם, היה לנו בלטה מעלה אתמול. בלטה ממעלה. 20 קילומטר. מתחילים עם רגל, אחרי זה פותחים אלונקות. וזהו, כאילו, החלפתי נעליים פשוט באותו יום. וזה פתח לי את הרגל לגמרי. ויש לי כאבים חזקים מטורפים מאז. לא יודע, נראה רופא, לא נראה לי משהו רציני. תגיד לי, איך עם הכתף מאז? סיפור ישן, הכתף. זהו, כבר לא קיים בכלל, אה? לא מכיר, לא זוכר. הסמל שלנו סיים את התפקיד שלו, אז היה כזה חור של חוסר בסמל עד שהגיע הסמל החדש. משה, הכל טוב, יש. א' מחפה פה, ג' למעלה, כן. אז כאילו בינתיים ביטון המפקד שם אותי כאילו סמל. זה אחריות משוגעת להיות סמל. לא, זה אחריות משוגעת, זה גם הרבה אמון מצד המפקד. אתה תחיף טיפה חיפוי. אוסמן, די, אתם מביאים את הפצוע. אוסמן מחפה לשם, לכיוון הדלת. אתה מחפה לשם, מכיוון החור, אוקיי? שתיים אליי שלו בחיפוי, אליי זריז. זריז! פצוע נכנס! פצוע נכנס! תעלה אותו למעלה לבנימין. איזה תפקיד אתה הולך לעשות? זה או מאק או סמל טירוני, או סמל מסלול. עכשיו המג"ד שינה הכל, כאילו 0-8 לא חוזר מהצוותים, אז זה באסה. יכול להיות שאם הייתי יודע על זה בוודאות שזה ככה, יכול להיות שגם לא הייתי יוצא למאקים. צומת, אתה רואה את השביל? כן, יופי שלך. מה, יכול להיות שאני לא אחזור לי לצוות בחיים, כאילו. זה כואב. באסה, אבל לך... אם זה הצוות שאני רוצה להילחם איתו, זה הצוות שאני רוצה להילחם איתו. יצאתי כבר, וכן פיקוד זה משהו שמעניין אותי, משהו שאני רוצה, משהו שאני מאמין שאני יכול להיות טוב בו, אז... אני בטוח. אני מאוד מקווה שאני מפקד טוב. ביטון, כיתה א' תקין! חוץ מאותם שמטפל בפצוע באיתור הראשון של כיתה ג'. כיתה ג', הרוג אחד ופצוע!
סוף תרגיל יבש! שמעתי הרבה אנשים שאמרו אני רוצה להתגייס בזכות הסדרה הזאת. אז כאילו זה באמת עובד. כאילו לעודד גיוס ללוחמה. אתה חושב שזאת המטרה שלי? כן. זה למה הסכמתי. אני בעד זה, כן? שכן יתגייסו כמה שיותר לוחמים, וכן זה... כי בסופו של דבר אנחנו כן ניסים, אנחנו לא חיים בפנטזיה. אנחנו כן מדינה שמוקפת כולה באויבים. אבל אתה עושה זה בשביל לחקור את הישראליות? כן, זה מה שמעניין אותי, אני סקרן. אבל ישראליות זה בו. אני אומר, אני השתניתי בטירוף ב4 שנים האלה שהייתי בשירות צבאי. בטירוף, אני נכנסתי בן אדם אחד, יצאתי בן אדם אחר. לגמרי. ומעניין אותי לראות את הדבר הזה קורה אצלך, אצל לויה, אצל רן, אצל בנדה. אני הולך להיות בבית שבוע, לא מאמין. שבוע שלף הולך להיות בבית. איזה כיף לזה נהדר. וואי, רוצה לבוא גם לשירותים? אמרתי לך, כל החברים שהתגייסו לוחמה. ואני לא הרגשתי בנוח שאם יקרה משהו, אז כאילו כל החברים, כל האנשים שכאילו חשובים לי, ייכנסו עכשיו כאילו למלחמה, ואני אשב רגל לרגל בבית. אבל לא אצטער לי טוב. במה תעבוד כשתשתחרר? נראה לי תוכנה, אתה יודע. מה תוכנה? מחשבים? בעולם ההייטק. זה הכיוון כרגע. כי יש שם כסף? לא נטו, כי הצלחתי בתיכון. בתיכון עשיתי אלקטרוניקה, 10 יחידות. עשית 10 יחידות אלקטרוניקה בתיכון? כן. הוצאתי משהו כמו קרוב ל-90 ומשהו הוצאתי. הלכתי טוב בתיכון. נראה לי נמשיך את זה. מקסימום נשאיר איזה יצירת מופת מאיום פייסבוק 2, ואז נמות בשקט. זה אחד שאנחנו אוכלים ביחד, מה? סתלבט. לא, אנחנו לא יצא להם עכשיו שעה של אוכל. כמה שניות. מסתלבט, לא באמת. קוראים לך לחזור לבסיס. הם מתלבטים לענות, נשבע לך. עוד מעט, הם בזה. הם בדיוק מסיימים להכין, בקטנה. זהו, אין לי עוד מה להראות לך, אתה מבין? עשה פינה, שנייה. מה הפינה האהובה עליך? וואלה, זאת. שולחן. שם, סיגריות, זה, קפה. גבריאלי, קפה? לא, מים. זה ראש אחר, גדוד והכשרה. זה יותר בוגר. הדברים קורים בצורה של... אני אומר לכם מה צריך לקרות, ושיקרה כמו שצריך, אבל לא להעמיד אתכם בחטא, להגיד לכם את הכל, ואז שתעשו את זה. אני אגיד לכם, אני אכתוב לכם בוואטסאפ או זה, ותדאגו שזה יקרה. ומה יש? טיטים, יש לנו פה אחלה קבבים, סלט על האש, קבו בערב, יהיה על האש. עולמות עליונים פה שלי. אחי, מפה יקחו אותך למאסטר שף. מפה למטה. בואי, אתה רגוע? בואי, תשיקו לך את האור. לקראת סוף הקו, נראה אם אני רוצה לצאת מהקים עוד פעם, אז... יש לך תקופה קצרה לקבל החלטות. כן. לאן אתה נוטה? זה יום פה, יום שם. זה אפילו לא, זה שעה פה, שעה שם. מתח. כן. משאיר גם אותנו במתח. כמו שצריך. מלכת היופי שלי, רק איתך אני מרגיש קיים. מקים לביטון, היידה מקים. כל המקים פלוס שחר לוי, לביטון, כל השאר יש ארוחת ערב. כן, פיקוד זה משהו שמעניין אותי, משהו שאני רוצה, משהו שאני מאמין שאני יכול להיות טוב בו, אז... למה זה מעניין אותך? כי זה לעשות משהו שהוא שונה קצת מהרגיל, מלעלות לצוות, ללוחמים, לתפוס קו בבט"ש ומלחמה בחירום. זה כאילו אתה מכשיר את הבאים, אתה מבין? מדלג דרך האיתור הזה לאיתור הזה, ואז אתה יכול לצבור כוחות לא בחוץ. אחלה, קיבלתי. יאללה, קדימה, התחלנו אותו.
היידה! המשקל פסיכי. כמה משקל עכשיו? כמה משקל יש? ממש עליי, יש כמו 50% משקל גוף. ואני כאילו נחשב עם קצת בצוות. רב כואב שמח בעורף. אין מה לעשות. לא יודע מה, מסיים את השבוע הזה ומה? לא לפי, שמות אומרות שקבלים סיכת כאילו... את הסיכה של הבח. זהו, זה פשוט סכן אחד לפני האחרון. איזה שבוע טוב. שבוע מחשל. תקרא לי למה אתה עושה את זה? אם כבר עושים צבא, לעשות אותו בצורה הכי טובה שאפשר. להגיע הכי רחוק באותו מקום שאתה נמצא בו. אם אתה לוחם, אם אתה בגבעתי, תהיה בסרט. ככה זה עובד. ככה בעיניי זה האידיאל. אם אתה עושה משהו, תעשה אותו הכי טוב שאפשר. אז תנסה להגיע הכי רחוק שאתה יכול. כל פעם את הלמה הזה אני יוצא להיות מפקד, ולמה אני בוחר לעשות מסלול יותר ארוך, לשבת בסיירת בקצר כאילו. יש לי את הלמה הזה, כל הזמן נמצא בתוכי, ואני יודע גם שהלמה הזה, ברגע שזה מצולם וזה מופץ, אז הלמה הזה גם יכול להעניק לאחרים את הלמה. מחבלים! על התנש! על המקדם! כן! מחבל! 40 מטר! שאל את ביטון מפר יכול להכין רימות! קדימה! ארון! יש לטובת מטר! ארון חני! אלימלך ישר קו! אלימלך מדלג! הלאה! זוכר שכשישבנו פה, לפני היום צילומים הראשון, כאילו ביום צילומים הראשון, מבחינתי הסדרה זה על התבגרות. ואני רוצה לראות אותך מתבגר. פתאום ראיתי אותך מפקד, אני חטפתי נוקאוט לפנים, כל כך התרגשתי, זה היה בשבילי מדהים. פשוט שזה יהיה על השולחן, התחושה הזאת, כאילו שיהיה על השולחן הזה שזה יכול להיגמר ברגע שתיגמר עונה 3. אתה מבין מה אני אומר? שזה יהיה על השולחן.